קונקט קונטרול על השרידות וחלוקת עומסים לשרתי www. כבר עשינו סרטון שמסביר פה את המערך, יש לנו שני שרתים, אנחנו מגדירים virtual IP שפונים אליו ופעם זה מעביר לפה ופעם לפה, וגם זה משמש לשרידות, אם הראשון נפל השני עובד, ואם השני נפל הראשון עובד, אפשר להוסיף 3, 4, 5, 6 וכולי, והחלוקה תהיה שווה בין השרתים. אז אני פשוט ירוץ על הסדר פעולות ואני מקווה שזה ילך לנו חלק. אז קודם כל אני צריך לאפשר בווינדוס פיירוול גישה בפינג וב-HTTP, HTTPS. המעבדה הזאת היא רק HTTP, כדי לעשות HTTPS צריך חותמת או תעודה דיגיטלית של כוכבית. זה ה-requirement של checkpoint, רק עם תעודת כוכבית זה עובד. אז בואו נתקדם, אני מאפשר פינג ו-HTTP. אני הולך לשרתים, הווינדוס פיירוול שלנו בשרתים, אני פשוט מוסיף פה ברולים, new rule, יש לנו לפי פורטים ולפי, תכף נגיע ל-ICMP, אז אני פה אני פותח 80443 בדיוק כמו שמופיע בדוגמה, next next, אני נותן לו שם שרירותי, מי שיראה את החוק הזה ידע שזה גישה בווב, www, עכשיו אני עושה את אותו דבר, אחרי זה אני ארוך אותו, אני סתם ממציא פה איזשהו פורט, ואני אומר לו פינג, עכשיו אני אערוך אותו כי זה מופיע על פורטים של TCP, ופה אני משנה את זה ל-ICMP, זה הדרך הכי מהירה. אז פתחתי, עכשיו אותו דבר נעשה על שרת 2, אז זה בדיוק אותו תהליך, 8443, ופה ICMP, יפה מאוד. בואו נמשיך. אני מכין דפי אינטרנט שונים לכל שרת כדי להבחין בין השרתים. איך אני עושה את זה? אני לוקח פרינט סקרין של המעבדה שלנו, ואני מצייר פה, זה יהיה הדף דיפולט של שרת 1, אז אני אקרא לו SRV1, אני אעשה עכשיו Ctrl Z, אני אסמן את SRV2, וזה יהיה הדף דיפולט של SRV2, אני לוקח עכשיו את הסקרינשוט ל-SRV1 ואת הסקרינשוט ל-SRV2, SRV1, Ctrl C, זה הפולדר שדפי אינטרנט נמצאים בו, אני מעתיק אותו ומשנה לו את השם, זה המקורי, וה-SRV1 יהפוך ל-IIS-Start. בואו נוודא שזה עובד לנו. כשאני פותח את הדף HTM של IIS-Start, מופיע לי ה-PNG שמסומן 1. עכשיו נעשה את אותו דבר בדיוק ל-2, אני על SRV2, אני צריך לראות עיגול על SRV2. כשאנחנו נפנה ל-Load Balance, אנחנו נקבל את הדף שמסומן 2, נדע שאנחנו על 2, אותו דבר שמסומן 1, נדע שאנחנו על שרת 1. עכשיו אני צריך להגדיר פרוקסי ARP, מה זה הפרוקסי ARP? הפיירוול אמור לענות ל-ARP לפי, לכתובת IP שהיא לא מוגדרת עליו ממש בצורה פיזית. במעבדה שלנו ה-Connect Control, ה-Load Balance מוגדר על 10.80.84, ה-Firewall הוא 10.80.81. אני צריך ללמד אותו שאם פונים ל-84 שייתן את ה-MAC address של ETH0. אחרת, ברגע שתחנה פה תבקש את 10.80.84, אף אחד לא יענה ל-ARP שלה. איך אני עושה את זה? אני נכנס ל-Firewall, אני הולך ל-ARP, יש לי פה פרוקסי ARP. אני אומר לו 10.80.84 על ETH0. זהו. ההגדרה הזאת תופסת רק אחרי install policy. אנחנו נמשיך בתהליך. למי שלא יודע מה זה ARP, אז זה השידוך בין הכתובת IP ל-MAC address של הכרטיס רשת. בגלל שהכתובת IP יכולה לזוז בין מחשבים, נגיד עכשיו החלפתי firewall, אז ה-MAC address השתנה מן הסתם. אז הגדרנו פה פרוקסי ARP, הפיירוול כאילו עונה ל-10.80.84, למרות שזה לא מוגדר עליו. עכשיו אנחנו הולכים לסמארט קונסול, Global Properties, זה מופיע לנו פה, ואני אומר לפיירוול, Merge Manual Proxy ARP Configuration, זאת אומרת אני אומר לפיירוול, לך להגדרת פרוקסי ARP ששמנו ממש לפני שנייה פה, ותעשה לה מרץ', תכניס אותה לדאטאבייס. עוד משהו שאני עושה פה על הדרך, אני מסמן לו Log Implied Rules. הפיירוול בודק עם SRV1 בחיים, הוא עושה אליו פינג. אותו דבר עם SRV2 בחיים, הוא עושה אליו פינג. יש מערכות קצת יותר מתקדמות שיודעות גם ממש לבדוק URL ספציפי, שהפיירוול יודע ממש ללכת ל-URL, ואם ה-URL למטה, היא יודעת להוריד אותו מה-Load Balance.
אנחנו פה בבדיקות מאוד בסיסיות, יש agent של checkpoint שאפשר להתקין על כל שרת ווב, שידווח לפיירוול כמה הוא עמוס, ומן הסתם אני מאמין שהוא מדווח עוד הרבה דברים אחרים, ואז הפיירוול יכול להבין אם הוא למטה או למעלה. אנחנו עובדים בשיטה הפשוטה, כרגע אנחנו אומרים לפיירוול פשוט תעשה פינגים. אז עשינו merge manual ו-log implied rule, עכשיו אני יוצר web server group, network group, אני קורא לו www, אני בוחר פה את שני השרתים, כמובן שאפשר לשים יותר, ואני יוצר logical server, באותו מקום אני הולך ל-new, more, network object, more, logical server, ה-logical server זה הכתובת הצפה של שני השרתים שלנו, סתם נתתי פה שם, lbsrv, שרירותי, אני רק נותן לו את הכתובת IP שהחלטנו, connect control, אני משאיר other זה הדיפולט, אני מכוון אותו ב-WW servers, יש לנו persistent לפי service, נניח בשרת מתפקד לכמה פרוטוקולים כמו HTTP או HTTPS או SFTP, אז יהיה לנו persistent לסרוויס, זאת אומרת שתחנה פונה לשרת, כל עוד היא על אותו סרוויס, כל עוד היא פונה ב-HTTP, תבוא תמיד לאותו שרת, לא יהיה load balance ברמה של תחנה, אבל יש לנו כמה תחנות, אז כל תחנה תגיע לשרת אחר. ויש לנו persistent by server, אם תחנה load balance הפנה אותה ל-SRV1, היא תמיד תהיה ל-SRV1, כל עוד הסשן הזה בחיים. תחנה 2 תהיה כל הזמן על SRV2, תחנה 3 כל הזמן על SRV1. כשהסשן נסגר, מתחיל סשן חדש, הפיירוול יראה מי השרת הפנוי, ויעביר אותו לאותו שרת פנוי. אנחנו לא משתמשים בפרסיסטנט, יש לנו חלוקת עומסים רנדומלית, היא הכי פחות מומלצת, יש לנו server load, שזה האג'נט שדיברתי עליו, שאפשר להתקין על השרת, ויש לנו round robin, שני האחרים לא נתמכים, כנראה בגרסאות אחרות, אבל השאירו תווים. אנחנו עוברים round robin, זה פעם.